זה לא יעזור לו. פה אין בעיה של מקום, קחו לכם את כל הזמן. להיות מרוכזים, היי, מרוכזים. להתרכז, אביב! לאט לאט. דחוף כל העוזרים למסור לבד פנקסי רקדנים. דחוף, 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 דחוף פנקסי רקדנים למסור כאן לשולחן הוועד, בבקשה. אחר כך. הוא זרק לי מצלמה, תצלמי. איך? מה? אני רוצה לקרב, אני לא יודעת איך לקרב. טוב, מה? ככה.